נו, קחי אשתי כבר, תפסיקי לפחות, תפסיקי לעשות לך בראש, קחי. אתם זוכרים כשכולם שלשלו בלי סוף וזה... היה להם קלקול קיבה. כן? אתם זוכרים את זה? כן. בקיצור, אנחנו היינו תורני מטבח באותו יום. ויש איזה פרט קטן שאנחנו לא מבינים מה הוא חשוב, אבל לא שטפנו ידיים. ואנחנו באמת לא מבינים מה זה חשוב לשטוף ידיים לפני תורנות מטבח. לא שטפנו ידיים, לא מבינים. אבל תראו מה קרה לו. כן, אני חושב שהוא מת. בקיצור, תשטפו ידיים לפני שאתם תורני מטבח. אני לא מבין מה זה חשוב, אבל תעשו את זה. ומברבבים צנועים, עושים מה שאתם רוצים עם האצבעות, וצובעים איך שאתם רוצים, וזה, ואז יש לכם חלוקיה אחרת מה שאתם רוצים. או שזה מה שאתם רוצים, אתם רוצים שזה יהיה השם או שזה יהיה השם, מה שבא לכם. בית שני, אני לא ראוי לכלום. לא מגיע לנו כלום. הוא מרגיש את אלוהים ביד! הוא תופס אותו עם מפתח, אתם לא מבינים? אתם יודעים איזה חוויה אישית הוא עובר? רועי! לא לצלם בשבת, נו! את לא מבינה? לא מצלמים בשבת! אל תצלמי בשבת! טוב, סליחה! החלטנו החלטה מחילתית, נו! הפעילות הבאה... קוראים לי פריץ, קראת לי? לא, סתם נפלט לי קולני. כבר 10 שנים שאני עושה התעמלות. אני סובל מגירודים חריפים. בלי הטבעת. אנחנו פשוט עם קטן ונפלא, פשוט עם קטן ונפלא. מה אתה אומר, אלכסנדר? אני אומר שאת צודקת בהחלט. אין מה לעשות. אנחנו פשוט עם קטן ונפלא. זה מה שאנחנו. עם קטן ונפלא. זה מה שאנחנו.
דברו שהיינו לא בסדר. הקבוצה אכזבה. שלא היו מים לכל האנשים, ושאנשים לא הלכו עם כובעים, זה מה ששמעתי. עוד 5 שנים אנחנו לא נזכור חלקי ושמנקי, נזכור נערה זה, בית זה, נזכור את הקטעים המצחיקים האלה. זה מה שאני הרגשתי היום, ובכלל בזמן האחרון. מרגישים שנחשום ככה לקראת הסוף, פתאום כל ההתרופפות הזאת וכל העקרונות שהרוב פה האמינו בהם לכל אורך השנה, פתאום אני יכול לתת לכם דוגמת ראש הנקרא. זה היה פשוט בושה, גם על הכיפות שם, שאנשים פשוט... המרצה הזה דיבר לעצמו, וזה מאוד חבל. אני רוצה להגיד את זה לגבי שאר המשך החובק, כי אני מדריך תורן לדוגמה גם מחר, וכבר אין לי כוח. מי חנתה שלי מחר? ניר הדס, בכלל חבל לי על הזמן. לא, אני אומר לכם, אתם זוכרים מה גלעד אמר לכם, הצלחת החובק הזה תלויה בכל אחד ואחד מכם, בינתיים הרוב פה מאוד מאוד מאכזבים. המילה הזו היא אסד, אסד, אסד. תראו שהמילה אסד ראשי תיבות צבאיות, צבאיים בעצם, זה אווירת סוף קורס. בצבא, תעשו הרבה קורסים, כשמגיעים לסוף הקורס, פתאום כולם מתפקדים בערך 10% ממה שהם מתפקדים בדרך כלל, כבר מרגישים את הסוף, יודעים שכבר לא ידיחו אותם בשלב כזה, וכולי. זה מה שאני הרגשתי היום, ובכלל בזמן האחרון. אנחנו בכביש הצפון, אחד הכבישים הכי יפים בארץ, ואנשים ישנים, אנשים אין להם, אנחנו עכשיו נמצאים לפחות זה אתם יודעים. אין פה, אני מתערב איתכם שחוץ מה5-6 אנשים שעקבו אחרי המפות, ושיש להם טיפה ידע גיאוגרפי, אין לאנשים מושג, אם אני אגיד להם שיראון איפה שישנו הלילה זה כאן, הם יאמינו לי. אין להם מושג איפה אנחנו יחסית לשום דבר. ועמכם הגלבוע? זה נחל חרוד, אנחנו לא רואים אותו איפה, כמעט נשנראה אותו, או שעוד לגב אליו. הוא זורם בערך בקו ישר, והוא נראה כמו איזו תעלה חפורה, עד שמגיע לבית שאן, שם הוא מתפצל לאפיקים ולאשדות מים, וזה, נפל מגובריו. צ'רקסי. גמל מגיע. גמל מגיע. איזה ריח מוזר. איזה ריח מוזר. אתה צודק בהחלט. אתה צודק ב100%. גדול מכולם. איזה יופי! את מוכרת לי. לא נפגשנו באיזשהו מקום? אתה צודק ב100%. מתי כבר נגיע דרדה סבא? עוד מעט. אין כוח. זה עוד רחוק דרדה סבא? רחוק מאוד. רחוק מאוד. תגיד, אתה עושה לי את השחוק? תביני, אני קם ב4 בבוקר, לראות סנבר בחוכמת, בדרך כלל עושה לי רק ככה. אני לא רואה סנבר קם בבוקר שירות אותי. דגים עם חכה. ואז אנשים פה רבים שעה אם לדוג דגים עם חכה או לדוג דגים עם שנורקל. אף אחד לא הבין מה קורה. פתאום תפסו אותי, העיפו אותי, אמרו לי לא, דגים ככה וזהו, זו החלטה, עשו הצבעה
ולא דגים יותר דגים עם שנורקל. מה עכשיו? אוכל! ארוחת צהריים! אוכל! רד מהפרצוף שלי! אתם עוד תראו! עוד לא גמרתי איתם! היה לי נעים מאוד, אבל צריך להיפרד. מתגעגע Für normal ja gut nach bei Moni. Fritrun lehrt den Dilma viel Oki, die will rein ist drei. Oki frill Dilma Freya. Bring Kranchen rein 3 Minuten. אני הולך לאכול את זה, אני הולך לקבל 6 מיליגרם כולסטרול. 5 עמודי התאריך. עמוד תאריך הראשון זה עמוד תאריך יהדות. בכל אופן, עמוד תאריך יהדות ניתן לקנות אותו ב-14.99 בשני תשלומים. תנאי התשלומים נוחים בכרטיס אשראי או בוויזה קרדיט. קרימו צ'הים! ללקק את האצבעות. Hi children, now we're gonna learn to do the ABC. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC, so won't you come and suck my dick, motherfucker? I'ma fuck your ass. What the fuck is that song for? כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, מרימים את הידיים גבוה לשמיים. כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, מרימים את הידיים גבוה לשמיים. לשים את הידיים על המותניים, לשים את הידיים על הכתפיים, לשים את הידיים על הראש ולספור 1, 2, 3. כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, מרימים את הידיים גבוה לשמיים. כמו קופים, כמו אנשים יפים, כמו מלאכים מעופפים שמרימים את הידיים גבוה לשמיים. כמו קופים, כמו אנשים יפים, כמו מלאכים מעופפים שמרימים את הידיים גבוה לשמיים. כמו קופים, כמו אנשים יפים, כמו מלאכים מעופפים שמרימים את הידיים גבוה לשמיים. אני שופע פחה הגוף הוא כלבד עכשיו, כי עוד לא שמת לב אותו ראית מה נמצא ומה חסר היום עובר ומתחלף לו ברגות ואתה עדיין שם. הילדים קופצים, משתוללים, רוקדים, הם לא רואים שחור, כי הם בתוך האור. כדי לראות בעיר צריך לצאת לתכלת הגדול, אל תעצום עיניים, תראה את כל הטוב. הילדים קופצים, משתוללים, רוקדים, הילדים קופצים, משתוללים, רוקדים, הילדים קופצים, משתוללים, רוקדים, מרימים את הידיים גבוה לשמיים. די, כל הזמן נעים פה. אני קצת לא. תיאוריית הקשר!
תיאוריית השערות באף. למה? למה כזה צבע? למה? למה כל כך הרבה? מה קרה פתאום? תוך שאתה תשתחרר! איזה יופי! דבר ראשון, הכלל החשוב יותר. גלעד, תסתכל. אין להיכנס לפאניקה. יצחק? בן כמה אתה יצחק? 25. 25? איפה אתה גר יצחק? יצחק, אל תלך, תשאר פה. תשאל אותו איך קוראים לו? אני יצחק קפה. יצחק. יצחק קפה. קודם כל אני רוצה לציין שאני מאוד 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 אוהבת פקחים. גבר במדים, תמיד עושה לי את זה. ועכשיו, לשיר. קוראים לשיר עשה בחיפוש. פקח צעיר. חפש לי בארנק, חפש לי בחוץ. אני הקפטן אליו, אל תוותר. אולי יש בי רימון, אולי יש בי פצצה, אולי יש בי גם משהו אחר. עשה חיפוש בי פקח צעיר. והמלאכה מרובה, עשה חיפוש. כל הנפש, תכסה אהבה. חפש בי בידיך במבטך. חשו אותי בחוזקה, חשו אותי באמת. מעתה ועד עולם. חפש בי נלפנים, חפש בי נערות, חפש ללא עדק, חפש בחריצות. כזה שתמת אותך, כפתור אחר כפתור, לבבי המתקתק. חפש אצלי היום, חפש אצלי מחר, חפש אליי, ואללה תמתק. זה עוד מאוחר, אולי יש בי משהו אחר. אני אומרת שזה מהמם, מהמם, פשוט מדהים, ולא היה לי דבר כזה. לא היה לי דבר כזה! זה הזוועה. זוועה בשידור חי. זוועה בשידור חי. והקהל יוצא מגדרו. אפונה וגזר ישבו במקרר ויחד עם בטטה התחילו לקטר. קר לי ברגליים, תדליק את המנורה בקיר, כי חושך מצרים. אז בואו נשיר, תנו לגדול בשקט בערוגה בכפר, שם תזרח השמש גם מחר. תנו לגדול בשקט בלי לקפוא מקור, רק קצת זבל, מים וגם אור. אפונה וגזר ישבו במקרר ויחד עם בטטה התחילו לקטר. קר לי ברגליים, תדליק את המנורה בקיר, כי חושך מצרים. אז בואו נשיר
אפונה וגזר ישבו בתוך מחבת ויחד עם בטטה רצו להיות לבד אך שוד ושבר מישהו גפרור מדליק בשמן מכל עבר זה לא